אבל בגלל שהנעליים האלה לא גרושות, זה פלסטיק. פסגת הר הקסטור, 4,200 מטר, עליו אנחנו עומדים לעלות. לכיוון הפסגה. פסגה של מחר. קרובה ורחוקה. בדרך לפסגה. סכין, מכיוון הפסגה, למטה תהום, מטר מפה, מטר מפה תהום, קרמפון בקרמפון? וואי, איזה סכין חדה, תהום, צאו, ג'ורנו. גרציה. על פסגת הקסטור, 4,200, אחת הפסגות הגבוהות כאן. סכין, טלטלה, פותחן, בקבוקי יין. התחלנו מלמטה, למטה. זוגתה שלנו, שם למטה. הפסגה הקשה ביותר, לא הגבוהה ביותר, אבל הקשה ביותר. מה תחרון? פנורמי של האלפים, אנחנו על גג העולם כאן. בוודאי כמו חבר'ה עומדים לחצות מעבר צר באמצעות חבלים. פה אפשר לראות את ההר מתחת לענן, ואותו הר ממשיך מעל הענן. הסכין של כל הסכינים. תהום של 150-200 מטר משני צידי סלע בצורת עמוד שדרה מאורך בצר. אפשר לעזר בחבלים וקטע אחד של מעבר על גשם. המוץ. פסגת הקרסטור עליה היינו. אלים נלחמים.